nobody's reading. למה היא אוכלת מהר? למה היא אוכלת מהר? הוא אמר שהוא לא יודע. נכון, ככה יכולים גם להגיד שהוא לא יודע. ראה ורוני, ביקשתי שתבואו לפה ותעלו לאוטו. אנחנו רוצים לראות איך היא אוכלת את ה... כן, אבל נראה לי שזה קצת מפריע לו וגם אנחנו צריכים לנסוע, אז בואו. זה לא מפריע לו. רמי, אנחנו נוסעים לאוטו. אמא, בואי תסתכלי. להתראות, אני הלכתי. אתם הולכים ברגל? לא. ביי ביי. אז קדימה. אבא, חבל שלא רואה את הרצון. זאת הדלת. עוד תלך אותי, אני עולה. Thank you.